اوكي من خيل اعتذر لم تفتح ريكوردين. اوكي בוא נתחיל מהמת מהדמבל, ואז אני בדיוק אגיע לשם ואתחיל אותך. רופ ג'אמפ 22 in a half york and 5 intervals of 1 meter. This is 1 שוטש קצת, לא נורא. יש! וואי, איך הוא היית? מעולה. לא, בלי קודם ככה, לא? לא, לא. אני פה. אל תדאג, זה מחזיק, פה. יאללה, מתחילים ב-20 דאבל אנדרס. יש לנו? לא. 3, 2, 1, תתחיל.
Yeah.
יש לך 50 שניות, בוא. 45 שניות. בסדר, בסדר, עברת את זה. הלאה, תתחיל מהקו הזה. אוקיי. חצי דקה, מאיה. בדיוק חצי דקה. בוא נסיים. כל מטר שאתה עושה זה בונוס. עשרים שניות. אוקיי. 15. אוקיי. 10 שניות. יש לך עוד קו. יש לך עוד קו לעשות. תמשיך. זמן. That was Mayan Elat, Masters category independent.